נועם באוהל, הוא יושן? כן, נועם באוהל, הוא יושן. נכון, נומי, נומי. לא נפריע לו לישון. אבל הוא מאוד ישמח אם את תבואי ותגידי לו בוקר טוב באיזשהו שלב. היום את בת שנה ותשעה חודשים. כלב פה יושן? אה, לא תפס לי משהו. או שתפס את זה גיליון. נאור? אה, נאור. נאור. שוב אבא, נשוב אבא. מה? אבא, נשוב אבא. שאבא יבוא איתך? בוא. האוטו. שלן גדול. אמא, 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 אמא. שני. בוקר. את גם מוכנה? אה, סימפה. את לא יושבת.